ותודה שהגעתם לערן. לרשותכם נתב שיחות. לתרומות נא להקיש 5. לסיוע הפנייה לערן היא אנונימית ודיסקרטית. לידיעתכם, חלק מהשיחות מואזנות על ידי מתנדבים הנמצאים בתהליכי הכשרה מתקדמים. תודה על הסבלנות. ערן, שלום. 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 יש לי בעיה. כן. אני מרטיב בלילה. בן כמה אתה? 15. וזה אף פעם לא הפסיק? לא. לפעמים אני אולי פעם בכמה חודשים, אולי 3, לפעמים 4. אז גם לא רק שאני משתין, אז לפעמים אני גם מחרבן. לא הרבה, אבל קצת. ודיברת על זה פעם עם מישהו? לא. כולם יצחקו עליי. אני לא מדברת עם חברים, עם ההורים, עם רופא. הם גם יצחקו עליי. ההורים לא יודעים מזה? לא. איך זה אפשר? לא יודע. אני אומר כל הזמן שאני שותה ולפעמים נשפך לי בטעות. לפעמים זה מתייבש מהר, אז כאילו אני לא אומר להם כלום. זה מראה. לא יודע. אמא לא יודעת? לא. למה שהיא תדע? אני לא מספר לה. לפעמים היא צוחקת עליי, וזה פוגע. זה פוגע ברגשות שלי. אתה תלמיד? מה? אתה לומד? מה זאת אומרת? כן. באיזה כיתה? חטא. ואף פעם אמא לא חשבה למה אתה... הרי אמא יודעת מתי הילד שלה מפסיק להרטיב. לא יודע. כשהייתי קטן הייתי מרטיב, היא הייתה יודעת. ועכשיו היא חושבת שזה עבר. אבל זה אף פעם לא עבר. וזה יום קורה? לפעמים. נו, תקשיבי. זה כאילו כמעט כל יום כן, אבל יש לפעמים, אוי, השבוע הזה לא. שזה פעם בחודש אולי שבוע שאני לא. אבל כמעט אני... זה לא קל. זה לא קל. זה לא קל, וזה דבר שקורה הרבה פעמים, ויש לזה טיפול, אתה לא צריך להיות מאוד מודאג. רק צריך לפנות למקומות הנמוכים. אבל... אני אגיד לך מה, יש מרפאות שמטפלות. אבל הדבר הבעייתי זה שלפעמים אני גם מחרבן. בסדר, יש מרפאת... בלילה. בסדר, אני מבין. זה קורה. יש מרפאות נרפאות, אני יודעת, בבית חולים שניידר. איפה אתה גר? אשדוד. אז בטח יש גם באשקלון. אני באשדוד. בסדר, אז יש מרפאה מיוחדת. איפה? אני חושבת שבבית חולים באשקלון. אני יודעת, אני מאזור המרכז, אני יודעת שלמשל בבית חולים בפתח תקווה יש מרפאת הרטבה. לנסוע לפתח תקווה? אתה צריך לשאול את רופא המשפחה שלך. אני לא מספר לו. למה? הוא רופא? כי הוא יספר לאמא, ואמא תספר לאבא, ואבא יצחק עליי. אבא ירביץ גם עם כפכף. מה פתאום? למה? כי אבא אומר שאם אני מתנהג לא יפה, כמו אישה או כמו מישהו, אז הוא מרביץ לי עם כפכף. כי ככה הוא אומר, רק ככה אני אבין את זה. ומה זה שייך לאישה או לגבר? זה אני לא מבינה. הוא אומר שאני הומו לפעמים. למה הוא אומר את זה? מה ילד בכיתה ח' יכול לדעת אם הוא הומו או לא? ככה אבא אומר. מה? ככה אבא אומר. אז הוא לא מבין בזה. הוא צוחק עליי הרבה פעמים. נגיד, הוא צוחק עליי הרבה פעמים. נגיד, אם היו מרביצים לי לפעמים, הוא אומר, איזה נמושה אתה, למה אתה לא מחזיר? כי ככה אתה, כל אחד, תגיד לכל אחד עם האופי שלו, עם האישית. זה ממש פוגע בי. הנה, אז דיברת פעם עם היועצת של בית ספר? לא. אני חושבת שהיא הייתה יכולה הרבה לעזור לך. אבל היא תצחק. אבל היא תצחק עליי. לא, מה פתאום, חס וחלילה. היא לא תצחק עליך, אתה לא יודע
ואם... היא תדע מה לעשות, היא תדבר עם אבא שלך, והיא תפתור את הבעיות שאתה, אתה מוכרח עזרה. ילד בגילך לא יכול לטפל לבד בבעיות האלה. רגע, אבל אם היא תספר למחנכת, והמחנכת תדבר על זה בכיתה, ואז כולם יצחקו עליי, ואז ירביצו לי, ואז אם ירביצו לי... א', למה תספר את זה למחנכת? אתה תגיד לה... לא יודע. רגע. נדבר איתה, וקצת שזה רק שנינו. ואם היא תשקר, היא לא תשקר. איך את יודעת? שהיא תשווה לך. רגע, מה פתאום המחנכת תדבר עם הכיתה על זה? מה זה עניין הכיתה החיים הפרטיים שלך? לא יודע. מה פתאום? מה, המחנכת היא לא מבינה? רגע, אבל אם היא תספר, ואז כולם יצחקו עליי וירביצו לי, ואז... אבל היא תספר. ואם היא כן? תראה כמה אתה סובל. היא לא תספר, אני נשמע לך. דבר עם היועצת. טוב. אתה רוצה שאני אדבר עם אמא שלך? לא. אני יכולה לדבר איתה ולהגיד לה שלא תספר לאבא. אבל אמא לא יודעת. היא ידעה שרק כשהייתי קטן הייתי מרטיב, עכשיו היא לא יודעת שאני מרטיב. אז אני אגיד לה לא צריך. שצריך טיפול. אל תגידי לה. בסדר, אני לא אגיד לה. אוקיי, זה בידיים שלך. אבל עם היועצת את תדבר. היועצת מוכרחה לשמור על סודיות. חייבת. כמו שאני חייבת לשמור על סודיות. את לא תספרי? בטח שלא. מבטיחה? אסור לי. אפילו אתה רואה, אני הצעתי לך, אולי אני אדבר עם אמא. אמרת לא, אז זה לא. יופי. אתה יודע, אתה צריך להיות המנהל של החיים שלך. ועכשיו זה הזמן. בגיל שלך, זה הזמן לטפל בעניינים כאלה. מאוד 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 חשוב עכשיו לטפל בזה. אז איך מטפלים בקקי? אני אומרת לך, תפנה ליועצת, היא תפנה אותך, והיא תטפל בך, והיא תעשה כל מה שצריך. היא יודעת, היא למדה את זה באוניברסיטה, יש לה ניסיון. אתה לא היחיד עם הבעיה הזו. אתה יודע, יש לי נכד, הוא יותר קטן, קצת, וההורים שלו יודעים שהוא מרטיב. אז עכשיו בדיוק... בן כמה? הוא בן 8. 8. בסדר, אבל 8 זה עוד קטן. ב8 מותר להרטיב. אני מרטיב. אז הם לא רוצים שזה יגיע למצב של גיל 15. אז קבעו לו תור, הם דיברו עם רופאת המשפחה, וקבעו לו תור למרפאת הרטבה. יש לו נדמה לי עוד 2-3, אני לא זוכרת מתי. ולא צוחקים עליו? לא, מה פתאום? כיף לו. עליי כן. אבא שלי לא מתייחס אליי בכבוד. אני רואה. אתה יודע מה? היועצת גם אולי תעזור לך להיות יותר חזק ויותר מול אבא שלך. כי זה מה שאתה צריך, אני רואה. ישלחו את אבא לכלא? לא, מה פתאום? בגלל שאבא צוחק על הבן שלו? לא, ילמדו את אבא איך להתנהג על הבן שלו. ילמדו אותך איך לעמוד מול אבא שלך. אם ידברו עם אבא, אז אבא יצחק עליי עוד יותר, ואבא ירביץ. אבא לא, לא טוב. אז ידברו איתך איך אתה עומד מול אבא שלך. לעמוד? מה אתה עונה לו, מה אתה אומר לו, איך אתה מתנהג על ידו. יבין שהוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה איתך. שאתה, אולי אתה לא נורא גברי כמו שהוא... אבל אני כן גברי. מה? אני כן גברי. נו, אז הכל בסדר. אז תדע לעמוד מולו. טוב. אבל באמת, אל תעזוב את זה. זה עכשיו הזמן לטיפול, וזה לא טיפול ממושך. והכל יהיה בסדר. אני יודעת שיש כל מיני שיטות להיגמל מהעניין הזה. בטח גם השינה שלך היא מאוד חזקה. אולי. רגע, אז מה את ממליצה לי? איך להפסיק להשתין ולחרבן בלילה?